היי וזה, מה קורה? ברוכות הבאות לערוץ שלי, אני לי, למי שלא מכירה אותי, והגיע הזמן לעשות את הסיכום שנה ללא קניות, היום כבר ה-15 בפברואר. אני מרגישה כאילו התבשלתי בתוך זה, יש לי את כל המידע שאני צריכה ואני ממש יכולה לשבת ולעשות לעצמי ולכן קצת סדר בראש. אז אני מאוד מקווה שאני אצליח לעשות את זה יחסית קצר ויחסית מתומצת ויחסית מסודר, אבל אם לא, אז כזה בואו תצטרפו אליי למסע הזה של מה לזזל קרה ב-2019, מה כן קניתי, מה לא קניתי, מה רציתי לקנות, מה לא רציתי לקנות וקניתי, לא, אין שום דבר כזה. אבל קיצר הבנתם את הקטע. אז אם זה נשמע לכן כמו משהו שאתן מעוניינות בו, פשוט תמשיכו לצפות. אני חושבת שאני אתחיל ממה הוצאתי לעומת 2018. בעיקרון, עשיתי לעצמי סיכום של ההזמנות שעשיתי מ-2018. עכשיו, זה לא סיכום של כל מה שקניתי. קניתי, אתן יודעות, בגדים, יד שנייה. זה, אני מדברת על הזמנות אונליין, בגלל שאני מרגישה שזו אינדיקציה די טובה, כזה, להרגל קניות קצת, לא יודעת מה, אקסטרווגנטי. אז ב-2018 הוצאתי 5 הזמנות מקולרפופ, האמת שזה פחות מחצי ממה שחשבתי. בסרטון שחזרתי בעצם וסיפרתי לכן על השנה, כאילו על השנה האחרונה, לא בהקשר של הללו קניות, אז סיפרתי שלדעתי הוצאתי כל חודש לפחות הזמנה אחת מקולרפופ, והתבדיתי. לא הוצאתי כל חודש הזמנה מקולרפופ ב-2018, כלומר שנה לפני השנה ללו קניות, אבל הוצאתי 5 הזמנות, וסך הכל זה 956 שקלים שהוצאתי על קולרפופ. כמעט 1,000 שקל, וזה דברים, הרבה מהדברים אני עדיין משתמשת, זה דברים שיש לי היום, כאילו, זאת אומרת, זה לא, זה שזה הרבה כסף או הרבה הזמנות או משהו כזה, זה לא אומר שאני לא משתמשת, זה פשוט אומר שזה היה ההרגל שלי, כאילו פעם בחודשיים בערך, להוציא הזמנה מקולרפופ, בשווי כ-200 שקלים, אז זה דבר אחד. חוץ מזה, הוצאתי 8 הזמנות מ-iHerb, בשווי 1,683 שקלים. כן, כן. עכשיו, iHerb זה כזה, זה בעיקר, כאילו, הוצאתי משם בעיקר טיפוח, נגיד, לא יודעת מה, טונר של פיקסי ודברים כאלה, אבל גם אני כן קונה משם כזה ויטמינים, אז כללתי גם את ההזמנות שעשיתי מהiHerb השנה, והיו לי איזה 2 או 3, אני לא זוכרת, אני תכף אסתכל, אבל זאת אומרת, זה שהוצאתי 8 הזמנות זה לא בהכרח אומר שכזה רק על איפור או טיפוח, זה לא. אבל כאילו זה גם הרבה דברים שלא הייתי חייבת, והשנה הוצאתי בעצם רק על דברים שהייתי חייבת. אז 1,683 שקלים ב-iHerb על 8 הזמנות, באסוס הוצאתי 386 שקלים על 2 הזמנות, עכשיו תכלס גם השנה, כאילו גם ב-2019 היו לי 2 הזמנות מאסוס, שם קצת יותר פירטתי, אבל אני יכולה להגיד לכם שהשתי הזמנות האלה אחת כללה רק נעליים, איזה 6 זוגות נעליים, אפילו זוג נעליים גם לאורי, והשנייה כללה את הנר הזה שדולק מאחוריי, שלא השתמשתי בו המון, אני מודה, שהוא נחמד נטו, כאילו נחמד מינוס, וחומצה הילאורונית לפנים. קיצר, קחו מזה מה שאתן רוצות, 386 שקלים באסוס, האמת שחשבתי שזה יותר, חשבתי שהכל יהיה יותר, האמת. הוצאתי הזמנה אחת מביוטי ביי, בסך 226 שקלים, הוצאתי 6 הזמנות מקלט ביוטי בסך 855 שקלים. אוקיי, הוצאתי 850 שקל בקלט ביוטי ב-2018, 6 הזמנות. באמזון הוצאתי 3 הזמנות, 517 שקלים, זה היה בעיקר הסירום לאריסים. וזהו, אז זה כאילו מה שחישבתי. עכשיו, כאילו, 2018 הייתי כאילו חופשייה ומאושרת, הוצאתי בערך 100% מכל מה שהכנסתי, אם לא קצת יותר, וזו הייתה תקופה שהרווחתי ממש מעט כסף, יחסית להיום, אז כאילו, זה לא פרופורציונלי, סך הכל, ב-2018, רק מהזמנות, מה-1, 2, 3, 4, 5, מהשישה אתרים האלה, הוצאתי 4,623 שקלים. זה כדי שיהיה לכן כזה רפרנס לתקופה שהיה, מבחינה כלכלית הייתי במצב מאוד לא טוב, יחסית, ועדיין הוצאתי כאילו כל שקל, אולי בגלל זה המצב הכלכלי שלי לא היה טוב, אני לא יודע, אבל גם הרווחתי יחסית מעט. זהו, אז ב-2019, שנה ללא קניות כביכול, אוקיי? הוצאתי מ-iHerb 3 הזמנות, תזכרו, 2018 היה 8, בסך 574 שקלים. עכשיו שוב, מדובר גם בויטמינים, בעיקר ויטמינים, כאילו תכלס, ויטמינים, והוצאתי גם קצת הזמנות של מזון, כאילו של
יש איזה ממתיק מלאכותי כזה שאני עכשיו התחלתי להשתמש בו, בגלל שאני עושה קיטו, וכאילו כל מיני דברים כאלה. אז take it or leave it. הוצאתי הזמנה אחת של נעליים מהסוס, שדיברתי על זה כבר בסרטון הקודם, אבל כאילו הנעלי חורף שלי הלכו כפות, לא היו לי נעליים שאני יכולה ללכת איתן בגשם, בבוץ, לצאת איתן לגינת כלבים ודברים כאלה, וקניתי את הנעליים שאני הכי חורשת עליהן בעולם. בעולם, כאילו, הן פשוט הנעליים המושלמות. אני רוצה עוד 3 זוגות בקאפ. חולה לנעליים האלה, נוחות עם כאב, אבל נוחות. אז הן כבר לא במלאי. אני כאילו עכשיו הסתכלתי כזה על ההזמנות, ואמרתי, וואי, אולי אני אזמין עוד, אני רואה אותן מתחילות כזה להתבלות, כי אני כאילו הולכת איתן כל יום. אבל הן כבר לא במלאי, אני אצטרך למצוא להן תחליף ברגע שהן כאילו יהיו לא שמישות לחלוטין. ואין עלו 200, כאילו ההזמנה הייתה 275 שקלים, וזה היה 2 זוגות. חוץ מזה הוצאתי עוד הזמנה מהסוס, שזה היה טיפוח, זה היה ממש בנובמבר או דצמבר אני חושבת, לא, נראה לי אפילו נובמבר, וזו הזמנה השנייה והאחרונה שלי לשנה של טיפוח, וזה באמת דברים שנגמרו. הוצאתי הזמנה אחת בקלט על טיפוח, בסך 155 שקלים, זה היה איפשהו בתחילת השנה, בינואר או פברואר, אז זה היה שתי הזמנות של הטיפוח, כאילו כל השנה הוצאתי 360 שקלים בערך על טיפוח, שלדעתי, כאילו, אם אנחנו מחלקים את זה לשנה שלמה, זה ממש בסדר. הוצאתי עוד 260 שקלים על 4 מייחלים, לא יודעת, 4 שפורפרות של הקרם הגנה שלי. אני משתמשת בקרם הגנה שכנראה שהפסיקו לייצר אותו, נורא נורא קשה להשיג אותו, ובתחילת השנה נכנסתי לפאניקה שאני כאילו אמצא את עצמי בשנה ללא קניות עם בלי קרם הגנה. מה שאומר שכאילו אני אצטרך לקנות קרם הגנה אחד ויחיד, לנסות אותו, ואם הוא לא יעבוד לי אני אצטרך להשתמש בו עד הסוף, כי בעצם אסרתי על עצמי לקנות יותר ממוצר אחד, כל עוד יש לי אחד פתוח. אז בעצם שברתי את החוקים האלה, וקניתי 4 בבת אחת, אבל זה היה במטרה לא לשבור את החוקים, וכאילו לקנות אחד, לראות אם הוא מתאים לי, אם לא מתאים אז לקנות אחר, לראות אם הוא מתאים, לא מתאים. אתן מבינות לאן אני הולכת עם זה. זה בעצם הייתה הוצאה מחושבת, שאני לא מצטערת עליה. והשנה, אני ביוני, התחלתי לעשות את הציפורניים של עצמי בבית. החלטתי שאני רוצה לעשות בנייה. הציפורניים שלי חלשות ונשברות, הן מתפוררות כזה, כאילו מין מהציפורניים המתקלפות. אני שמה לק, הוא לא מחזיק. אני, כאילו, הייתי עובדת עצות סופר מתוסכלת, וחשבתי על בנייה. עכשיו, בהתחלה חשבתי שאני פשוט אלך ועשה בנייה, וגם, כאילו, כמובן שהתמכרתי לסרטוני ציפורניים של long hair pretty nails ו-neo nails, וכאילו מיליון ערוצים. והתוודעתי למוצר שנקרא פוליג'ל, שהוא כאילו מאוד כזה בגינר פרנדלי. עכשיו אני בן אדם יוצר, אני משתמשת בידיים שלי, אני מכינה תכשיטים, אני כאילו, יש לי איזשהו סט כישורים מסוים, שהיה לי ברור שאני יכולה ללמוד איך לעשות את זה על עצמי, ומאוד התלבטתי, כי הייתי בשנה ללא קניות, אבל לעשות בנייה בג'ל עולה איזה, לא יודעת מה, 250 שקל, ולעשות מילוי עולה גם איזה 100-120 שקל, וזה כאילו בממוצע כזה. יכולתי למצוא אולי בנייה ב-200 או ב-180, ומילוי בנגיד 80, אבל כאילו זה הוצאה שהיא מאוד מאוד מהר, אחרי כאילו פעמיים, היא כבר מכסה את עצמה. אז החלטתי לקנות ערכת ג'ל, פולי ג'ל, מאמזון, ובעצם קניתי את הערכה הזאת, את המנורה, כאילו את כל מה שהייתי צריכה, וכל זה עלה לי 324 שקלים. עכשיו, מהר מאוד הבנתי שאני צריכה גם מכונת שיוף, שזה לא משהו שבניתי עליו, אבל בהתחלה קניתי ב-80 שקלים מביוטי קר, וזה כאילו המיץ זבל של הזבל הדבר הזה, אני לא ממליצה על זה לאף אחד. אז קניתי עוד אחד ב-80 שקל מ-eBay, גם, כאילו אמרתי לעצמי, טוב, מה, אני לא אקנה עכשיו מקצועי, כאילו המכונות האלה יכולות להגיע לזה 800 שקל, זה בכלל מצלם? כן, זה מצלם, אימאלה, דיברתי עכשיו מלא, אם זה לא היה מצלם, הלב שלי היה נשבר. קיצר, המכונות האלה יכולות להגיע ל-800 שקל, מה זה בקלות? כאילו, זה הטווח, או כזה מכונת פח סין, כאילו, פח השפעה ב-80 שקל, או שזה כאילו 800 שקל, סבבה? אמרתי, טוב, אני אקנה אחת כזה מ-eBay, שכאילו זה קצת יותר טוב, לא יודעת מה, דללה, אוקיי? אז בעצם הוצאתי 160 שקל על 2 מכונות זבל, וכאילו, והשתמשתי בהן. השתמשתי בזאת של ביוטיקר, הבנתי שהיא זבל, אחרי כמה חודשים השתמשתי בזאת של eBay, הבנתי שהיא זבל, כאילו החזקתי מעמד מיוני עם המכונות האלה, ואז בנובמבר בבלק פריידיי, בעצם שברתי את כאילו בכללי לקנות כבר את המכונת eBay, לשבור את ה-no-buy. קיצר בסוף, הוצאתי 173 שקלים מאמזון על המכונה הקטנטנה הזאת שנמצאת פה, אני לא יודעת אם אתן רואות,
הדבר הזה של מלודי סוזי, שהיא מצוינת, אבל אין מה לעשות, כאילו המנטליות הזאת של אני יוצא מעט כדי להוציא מעט, היא לפעמים עובדת ולפעמים לא. וכן, זה אחד מהדברים שכאילו, שתכלס שברתי ב-No Buy. חוץ מזה, אני רואה שלא כתבתי פה, אבל ממש בינואר אני חושבת, קניתי לעצמי גם מברשת פנים, שהיא עלתה בסביבות ה-200 שקלים, אני פשוט אוסיף לדבר הזה 200 שקלים, אז סך הכל זה היה 2,327 שקלים, כולל ה-200 שקלים שעכשיו הוספתי. עכשיו ברור שנגיד קניתי שמפו ומרקח במהלך השנה, ואני לא כוללת את זה בזה, וגם שנה שעברה קניתי שמפו, כאילו יש דברים כזה על הדרך שלא כל כך כללתי, חוץ מזה גם קניתי שתי סמלות מתאמנון ב-low point, אני תכף אסכם לכם קצת יותר את השנה, כן, אבל סך הכל אני לא קניתי בגדים בכלל, חוץ מהשתי סמלות האלה, פשוט לא עשיתי את זה, לא קניתי מעיל, לא קניתי ג'קט, לא קניתי כלום, ולא קניתי כאילו איפור בכלל. בתוך הדבר הזה נכנסת ההסתייגות של הטיול שלי לגרמניה. אז בואו ניקח את זה כאיזשהו סגווי כזה, וניכנס בעצם למהלך הכללי של השנה הזאת. אבל סתם שיהיו בעניינים, ה-2,327 שקלים זה לעומת 4,623 שקלים. ו-4,623 שקלים זה לא כולל גם הזמנות פה ושם כזה מאתר, חברת אינדי, אצי, אי-ביי, לא יודעת, כי אני מרגישה שכזה ביוטי ביי, אסוס, קלט, אמזון, קולור פופ, איי הרב, אלה המקומות שכאילו הייתי פשוט נכנסת, הייתי גם בתחילת השנה הזאת, הייתי נכנסת לקלט ביוטי והייתי כזה מרפרשת, הייתי מסתכלת, מה חדש, מה נכנס, מה זה, מה זה, פלטות של הודה ביוטי, מעניין, מה זה, כאילו הייתי נכנסת לאתרים ועושה כזה אונליין שופינג וסוגרת את הטאב. אז אני מרגישה שכאילו המדגם הזה זה לא כל מה שהוצאתי, אבל זה יחסית מייצג כאילו את ההפרשים. אז בעצם חצי. אני הוצאתי השנה חצי ממה שהוצאתי שנה שעברה, והחצי הזה, חלק גדול ממנו זה למשל הציפורניים שלא היה לי, ואם לא הייתי מוציאה את זה, אז הייתי מוציאה את הכסף הזה על לעשות ציפורניים, כי אני באופן עקבי עם הציפורניים, עם הציפורני ג'ל שאני עושה לעצמי, ואני מה זה מרוצה. אני מתה על זה, אני חולה על זה, אני אוהבת ההתעסקות בזה, לפעמים אני כוח, לא אכפת לי, לא נורא, אז לפעמים זה כאילו קצת, תלדות, עובר זמנו, אבל לא קניתי למשל לק ג'ל. מעל הפולי ג'ל, השתמשתי בלקים שלי, והם פשוט החזיקו מעמד מדהים. אז כאילו, ההוצאה הזאת הייתה יכולה להיות הרבה יותר גדולה ממה שהייתה בפועל, אבל אני כאילו, ניסיתי להיות יחסית כמה שיותר מחושבת עם זה. אז בואו נדבר על השנה הזאת, על ההתקדמות שלי לאורך השנה הזאת, ועל בעצם מה קרה ומה המסקנות שלי, ובעצם לאן אני ממשיכה מפה. אז אוקיי. יאללה, אוקיי. אז עשיתי את הסרטון כזה, חזרתי, תראו, אני לא מתה. ושם דיברתי קצת על השנה, אבל אם לא ראיתן אותו, או אם ראיתן אותו ואתן צריכות לזכור את כלשהי, אז אני אספר לכן. בערך בנובמבר ב-2018 התחלתי איזושהי דיאטה. ירדתי כזה לאט ובטוח, כאילו כמו שכולם אומרים, כזה תאכלו פחות, תעשו יותר התעמלות. הייתי רשומה לסטודיו C, אכלתי פחות, עשיתי יותר התעמלות, ולאט לאט כזה ירדתי במשקל ממש slowly but surely, מה שנקרא. והרגשתי טוב לגבי זה, הרגשתי טוב לגבי הכל. במקביל עדיין המשכתי את, כאילו, את שגרת האיפור הרגילה שלי, התאפרתי, אני מתאפרת בערך כמעט כל יום, או לפחות פעמיים שלוש בשבוע לעבודה, אני מתאפרת כשאני יוצאת עם חברים, אני מתאפרת, כאילו, אני אוהבת את זה, אני מתאפרת לכיף שלי, אני מתאפרת כשאני מצלמת סרטוני יוטיוב, וככה, באמת בתחילת השנה היה לי קשה, היו השקות שרציתי, עדיין הייתי כזה בכל, כאילו אני עדיין, אבל כאילו ממש הייתי מאוד פעילה בכל הקבוצות כזה שפרסמו שם, הפלטה הזאת והצללית הזאת והשקה הזאת והשיתוף פעולה הזה, וכאילו הייתי ממש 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 בתוך זה, וככה זה היה, ובאמת השתמשתי בכל מה שיש לי והרגשתי כאילו אני ממש קרובה לסיים כל מיני דברים וזה, סיימתי טיפוח, קניתי, הוצאתי הזמנה מקלט בפברואר נראה לי, על טיפוח, וכאילו ה-No Buy הזה היה כמו שחשבתי, פחות או יותר, שהוא הולך להיות. ואז באפריל עשיתי לעצמי חודש ללא סוכר. ממש הייתי גאה בעצמי, הגעתי למשקל הכי נמוך שהייתי בו בכמה שנים האחרונות. ואז טסנו, אורי ואני, לגרמניה, היינו בברלין, ואז בשטוטגרד היה מושלם.
מושלם, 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 מושלם. בברלין קניתי כזה כמה דברים מלש. אני חושבת שיש על זה סרטון, כאילו כל הדברים שקניתי, אני די בטוחה שיש על זה סרטון. קניתי כמה דברים מלש, קניתי גם קצת מוצרי דרגסטור, כזה קטריס וזה, שזה כאילו קצת מוזר, כי יש את זה בארץ, אבל לא יודעת, רציתי, הייתי כשהיינו בשטוטגרד, אז יש שם ספורה, הייתי כאילו בסטנד של פנטי, הייתי כזה בזויבה, במברשות וזה, וכאילו באמת שלא קניתי דברים סתם. קניתי רק את הכמה דברים שבאמת, באמת, באמת רציתי לקנות באותו רגע, וכאילו זה היה בתחילת מאי, אז זה אומר שבעצם 4 חודשים מלאים לא קניתי בכלל כלום, אז היה לי גם איזשהו כאילו מצד אחד חסך, מצד שני כאילו כבר פחות או יותר הבנתי מה זה ריגוש חולף, נגיד כל מיני פלטות שיצאו, אז חודש אחרי זה כבר לא רציתי אותן. אז ידעתי שאני כאילו לא הולכת עכשיו לקנות פלטות, לא הולכת לקנות מברשות, כאילו יש דברים שכזה, אני לגמרי, לגמרי, לגמרי יכולה להסתדר עם מה שיש לי, אבל היו גם כאילו מעט טרנדים ומעט מוצרים כזה מסוג מסוים, שפשוט כאילו היה לי קשה לעמוד בהם וקניתי אותם. וכנ"ל בגדים, קניתי כמה בגדים שהם כאילו, נגיד קניתי מ-H&M. ממש חשבתי שאני אגיע לשם ואני אחפש בחנויות יד שנייה וזה, אבל כאילו, ונכנסנו לחנויות יד שנייה, ופשוט לא מצאתי את עצמי שם מהבחינה הזאת, וזה מאוד חבל לי, אבל ככה זה, אבל כאילו, במקום לקנות את הדבר המיוחד הזה שחשבתי שאני אקנה, והוא כזה הכי חול, ומאיפה קניתי את זה? מחנות יד שנייה בברלין. כאילו, חשבתי שאני היה קול ביץ' הזאת, ולא, לא הייתי קול ביץ', הייתי הבייסיק ביץ' שקונה ב-H&M, כמו שאני היום. אז כאילו, בסדר, מעידה. חוץ מזה, מבחינת אוכל, וואו, אכלתי, כאילו, חזרתי מבודד. החודש הזה ללא סוכר, כבר בדיוטי פרי, כאילו קניתי לעצמי כזה שקית ענקית של M&M's שאני אוכל במטוס. כאילו באמת, הייתי נטולת כל עקבות. וכזה באמת הלכנו שם הרבה, כאילו כרגיל, כמו שעושים בטיולים, ויצאנו ושתינו, והיה מדהים וכיף, אבל אכלתי בטירוף. וכשחזרתי, רציתי להמשיך את הבלי סוכר, רציתי להמשיך לתעד מה אני אוכלת, ואת הירידה במשקל, ואת הספורט, ופשוט לא הצלחתי. פשוט, כאילו, חודש מאי, חזרתי לארץ, ממש כזה, אני לא נשקלתי, אני לא יודעת כאילו להגיד לכם אפילו מה היה הסיפור שם, אבל כל הזמן, כזה אמרתי לעצמי, אני כבר אחזור לעצמי, אני כבר אחזור לעצמי, וגם עם קניות זה קצת היה ככה, אני כבר אחזור לעצמי, אני כבר אחזור לעצמי, ואז יצא שקניתי תיק שאני כאילו שרופה עליו, הוא מחכה לקיץ לשוב לזרועותיי, כי הוא כזה ניאון, מגניב, רצח, לא יודעת, כאילו בחורף משום הזה פחות הסתדר לי, אבל כאילו, קיצר, קניתי תיק, קניתי, לא זוכרת מה עוד קניתי כזה מאז שחזרתי לארץ, אבל כאילו איזה דבר שניים כזה מעבר, שהם כבר לא היו חול. בסדר, לא יודעת מה, נראה לי קניתי נר, לא יודעת, קיצר, אוקיי, סבבה. ואז הגיע הקיץ. אכלתי מה שרציתי, כאילו, עכשיו כשאני אומרת אכלתי מה שרציתי, אני תמיד אוכלת מה שאני רוצה, לא אוכלת מה שאני לא רוצה. כאילו אכלתי, לא כמו שאני אוכלת בדרך כלל, שזה לאכול מה שאני רוצה, אלא אכלתי מה שלי היא בת השלוש רוצה. אכלתי גלידה על ארוחת ערב, אכלתי כאילו קורנפלקס 3 פעמים ביום, אכלתי, כאילו, אכלתי מה שפאקינג בא לי, גיליתי את נפלאות הקריות. תקשיבו, לא אכלתי קריות, נראה לי עשור. גם כשהייתי ילדה, לא חשבתי שזה כזה וואו. משום מה, פתאום טעמתי קריות, החלטתי שזה טעם החיים, אוקיי? אכלתי קריות, כאילו, כזה קופסה ענקית של החיסכון, של איזה, לא יודעת מה, 1.5 קילו לאריזה משפחתית, אכלתי כאילו ביומיים, סבבה? אין, לא ראיתי בעיניים. ונורא נורא נורא קשה. כאילו עכשיו אוכל זה התמכרות, כמו שקניות זה התמכרות, אצלי לפחות. וכנראה שיש לי את הדפוסים האלה, ההתמכרותיים, שאני צריכה להשתמש במשהו, במשהו חיצוני, כדי להקל על עצמי. אז אם עובר עליי יום רע, ויום רע, זה לא צריך להיות משהו קיצוני, זה הקטע. זה יכול להיות גם, לא ישנתי מספיק. זה יכול להיות גם, מישהו עצבן אותי, סתם, בעבודה. כאילו זה יכול להיות דברים מה זה קטנים, כדי שבמוח שלי אני אצטרך פיצוי. והפיצוי הזה יהיה משהו חיצוני שאני עושה לעצמי. זה לא, כאילו, הלוואי שהייתי הבן אדם שנגיד ספורט היה פיצוי, או ש... ערב סרט, לראות סרט כזה על הספה היה פיצוי. לא, זה כבר הרחמים העצמיים, לראות סרט על הספה ולא לעשות כלום. זה הפיצוי הזה של כאילו, אני הולכת לשקוע עכשיו, אתן מבינות? אבל כאילו אוכל, עכשיו שאין קניות, אוכל הפך לפיצוי של החיים שלי. וכנראה השילוב של זה שאני כאילו התחלתי לעלות חזרה במשקל, ושל זה שנהיה קיץ בישראל, אני פשוט הזעתי, הפרצוף שלי הזיע כמו שלא הזעתי בחיים שלי.
ואני פשוט לא, כאילו בהתחלה עוד ניסיתי כזה להמשיך להתאפר, כי אני אוהבת להתאפר, ועוד במיוחד כשהגוף שלי כזה משתנה, בצורה שאני פחות מעוניינת בה, אבל כאילו קצת חסרת שליטה לגביה, אז אני עוד יותר רציתי את הנחמה שבאיפור, אבל כאילו אין, האיפור פשוט נזל לי מהפרצוף, וכמובן שזה לא היה הזמן להתנסות, לא עמדתי לחפש עכשיו קונסילר יותר עמיד, פודרה יותר עמידה, וגם הרגשתי שכאילו יש לי דברים עמידים, יש לי פריימרים, יש לי סטינג ספרי, יש לי, כאילו, עשיתי את כל הדברים הנכונים, אבל הגוף שלי פשוט דחה, הוא דחה מעליו את האיפור. אז בתקופה הזאת אני פחות התאפרתי, ואז גם כתוצאה מזה פחות התעניינתי כזה בהשקות חדשות ודברים כאלה, הרגשתי כאילו אני, כאילו הוצאתי את עצמי מהמשוואה הזאת לחלוטין, וקניתי שתי שמלות בתמנון, שזה ה-50 שקלים האלה לסמלה, משהו כזה, כאילו, לא יודעת, גם זה 100 שקלים, כאילו, זה שתי שמלות בתמנון, אוקיי? שאני כאילו, הגזרה הכי רחבה שאתה יכולת לחשוב עליה, הבד הכי דק, זה מה שרציתי. זה מה שרציתי בחיים שלי באותו רגע, רציתי להיעלם בתוך שמלה של התמנון, רציתי להיות חלק מאוהל קרקס שהוא אני, אוקיי? ועדיין יש לי אותן בין חמודות, כאילו, אני אלבש אותן בקיץ. זה המשיך ממש לתוך כזה ספטמבר, אוקטובר אפילו, הדבר הזה, ההזעה הזאת, כי לא יודע, טעונות כזה מאחרות, באוקטובר עדיין היה פאקינג חם, ובאוקטובר חזרתי, אולי בימים הקצת יותר קרים, חזרתי קצת יותר להתאפר, וגם עברנו דירה, התחלתי לקחת איתי כזה תיק איפור, ולהתאפר בדרך לעבודה, וזה ממש עשה לי נחמד להתאפר שוב, וכן, אני מהאנשים שמתאפרים באוטובוס, וממש לא אכפת לי, אבל התאפרתי שוב, וקצת כזה יותר התעניינתי בהשקות ודברים כאלה, וכזה היה את כל הטרנד הזה של האיפור אופוריה, הם כזה מלא נצנצים ומלא זה, ותכלס השתמשתי במה שהיה לי, והכי נהניתי בעולם, באמת, כאילו, עכשיו גם בגלל שיצאתי מהגיים הזה של האיפור, אז גם לא העליתי כלום לאינסטגרם, כאילו, אני כבר, אין לי את השריר הזה של לעשות סלפי אחרי שעשיתי איפור מוצלח, כאילו היו לי מלא לוקים שפשוט הם גנוזים, הם שמורים בזיכרונות של כל הילדים, כל היתומים שראו אותי עוברת ברחוב, זה כאילו שם זה נשאר הדבר הזה. ובאסה, אבל מה לעשות? כאילו גם לא באסה. אז בעצם עברנו דירה, התחיל להתקרר, התחילו להיות לי הנסיעות האלה, חזרתי להתאפר, התחלתי להרגיש קצת יותר טוב לגבי עצמי, ואז ראיתי את הסרטון של יאנה פרוביז, על איך ירדה 17 קילו בכזה שנייה וחצי, ואמרתי לעצמי, אני רוצה לרדת 17 קילו בשנייה וחצי, אבל כאילו תכלס, מה שמאוד התחברתי אליו בסרטון שלה, זה שהיא אמרה שהיא הרגישה שהיא צריכה שינוי דרסטי, באיך שהיא אוכלת, כדי באמת לעמוד בזה. ותקשיבו, זה מה זה נכון, לגביי לפחות. אני, אם יש לי את האופציה, כאילו אני לא יכולה פשוט להפחית, אני מכורה, אני בן אדם מכור. אתם לא יכולים להגיד לאלכוהוליסט, פשוט תפחית, פשוט תשתה רק במסיבות. אין, זה לא דבר. אז כל עוד הייתה לי את האופציה לקנות קריות בדרך הביתה, ואז לאכול את כל הקופסה, כל עוד הייתה לי אופציה לאכול גלידה בדרך הביתה, סתמיד תחשו בדרך הביתה, כל עוד הייתה לי את האופציה, הייתי מנצלת אותה. הייתי צריכה שינוי דרסטי. אז התחלתי קיטו. אני לא כל כך רוצה לדבר על המשקל וזה, תגידו לי אם זה סרטון שאתם מעוניינות בו, כי אני עדיין, מה זה בתהליך? אני כאילו, בקושי ירדתי, וכאילו זה לא, אני לא באחרי של עצמי, ואני אפילו לא בטוחה ב-100% שקיטו זה מה שמתאים לי, אבל עשיתי את השינוי הזה, כן ירדתי בסופו של דבר. כשעברנו גם לדירה הזאת, אז נרשמתי לחדר כושר. חוץ מזה, קיבלתי שתי העלאות השנה, גם על זה קצת דיברתי, אבל בעצם התחלתי תפקיד חדש, והעלה המשמעותית שהייתה לי כשנכנסתי לתפקיד הזה, בעצם קרתה רק בנובמבר, ואני כאילו עכשיו במצב כלכלי שונה לגמרי. אני נרשמתי גם לקורס כתיבה, כי בסופו של דבר, אני כל השנה תכלס לא קניתי. אם אנחנו נשווה את ה-4,600 ל-2,300, זה פשוט לא לקנות דברים סתם. אני לא מדברת על קניות אוכל ועל יציאות, כי זה לא הצטמצם כל כך. עכשיו שאני על קיטו, אז זה כן. אבל לא מדברת על זה. אני חושבת שהחיתוך הזה לחצי, זה כזה, פשוט, זה פשוט בהכל. זה כבר לא להיכנס לסופר פארם ולקנות לק חדש של ג'ייד. זה כבר לא, כאילו, יצאו מלא דברים ומלא השקות. גם בישראל, לקים של מילוקה, לא יודעת, כל מיני דברים שפשוט הם לא היו בתוך המשוואה. אז אפילו שההעלאה שלי העיקרית הייתה בנובמבר, עדיין המצב הכלכלי שלי פשוט כבר היה יותר טוב.
ועשיתי גם קורס אנימציה אונליין, וגם אני עכשיו עושה קורס כתיבה בסמינר הקיבוצים, שזה קורסים ממש יקרים. האמת שאת הקורס אנימציה לא שילמתי, אבל זה כבר סיפור אחר. קיצר, יכולתי להרשות לעצמי דברים די יקרים. עכשיו בינואר קניתי לעצמי מתנת יום הולדת מגה יקרה. קניתי לעצמי שתי מכונות תפירה חדשות. לא אחת, שתיים. נכון מאוד. כאילו עברה תקופה מאוד ארוכה, שבה קניות של משהו חדש, רק בגלל שהוא חדש, לא היו על השולחן. גם הקניות שעשיתי בברלין, זה לא היה, זה הדבר החדש הזה. זה היה, מה מעקצץ לי ובא לי ולא יכולתי לקנות. אתם מבינות? וגם בבגדים, זה לא היה, הגזרה הזאת, הצבע הטרנדי הזה, זה היה כאילו, בא לי להיות בתוך אוהל. אז השריר הזה של משהו חדש יצא, אני צריכה להסתכל, אני צריכה לראות בקלט כמה זה יוצא, בלי המס, בלי הזה. אולי אני אקנה את זה. לא יודעת מה, מיסטרי בקס של ג'פרי סטאר, צלליות, דו-חרום, מולטי-חרום של קליונה, לא יודעת מה, כל מיני דברים שאנשים לרלרו עליהם. אמרתי לעצמי, אוקיי, חמוד, אחלה, יפה, יופי, אולי יום אחד אני אתפנק, אבל אני לא צריכה את זה עכשיו. וזה כאילו משהו שלא היה לי לפני כן. כאילו לא היה לי את זה, אבל אני לא צריכה את זה עכשיו. וכנראה שהייתי צריכה שנה שלמה של להגביל את עצמי במודע, כדי להבין את הדבר הסופר בסיסי הזה. אני לא צריכה לקנות כל דבר שיוצא ברגע שהוא יוצא. אז אני ממש עברתי תהליך. חוץ מזה גם, כאילו קצת יותר התרגלתי להסתכל על החשבון בנק שלי, על העובר ושב. לפני זה הייתי מדחיקה, פתאום לא הייתה לי כל כך סיבה להדחיק. פתאום כזה הוצאתי הזמנה של 200 שקל מהאיירב, וזה הרגיש לי כזה וואו, הוצאה. כי חוץ מכזה סופר ושכר דירה וחשבונות ודברים כאלה, כבר לא היו לי ממש הוצאות של 200 פלוס שקל. לפני זה התרגלתי להוצאות של 200-250 שקל, כאילו ככה. לא יודעת מה זה אומר, אבל כאילו ככה, פשוט היה משהו, רציתי אותו, קניתי אותו. נקסט, השנה ללא קניות, אפילו שהיא לא הייתה לחלוטין ללא קניות, היא לחלוטין שינתה אותי. ומה שאני עושה עכשיו, אני, אוקיי, בינואר, תקשיבו, אני הוצאתי מה שלא הוצאתי כל השנה, אני חושבת. כאילו, גם קניתי את המכונות תפירה, שזה מן הסתם היה חתיכת הוצאה. גם קיבלתי מתנות, קיבלתי קצת כסף, כאילו, זה לא היה הכל עליי כזה, אבל זה היה וחד פינוק, סבבה. וחוץ מזה, הוצאתי, כאילו, כסף על דברים, קניתי לעצמי דברים שלא קניתי כל השנה. וגם במהלך השנה הזאת, מיותר לציין שכאילו, ברגע ש... יש לי רק את המאגר האחד, רק את הקבוצה האחת של איפור, קבוצה אחת של סוודרים, קבוצה אחת של ג'ינסים, קבוצה, כאילו, ברגע שזה כל מה שהיה לי, אז גם הבנתי מה אני אוהבת יותר ומה אני אוהבת פחות בתוך הקבוצה הזאת. כי כשתמיד יש את האופציה להוסיף, אז פחות מתמקדים במה פחות. כל הזמן מתמקדים במה הבא, מה אני יותר, מה אני עוד רוצה, מה עוד. פתאום התחלתי להבין מה... כאילו על מלא כפילויות שהיו לי, עשיתי דקלטר באמצע השנה שגם אותו כבר כאילו צילמתי, זה אחד מהסרטונים האחרונים שהעליתי, לפני שהקאמבק שלי עכשיו. אז כאילו הוצאתי מלא דברים, ונגיד עכשיו הסיכוי שאני אקנה ברונזר חדש הוא תכלס אפסי. כי יש לי אחד שאני ממש אוהבת, יש לי עוד אחד שאני ממש אוהבת, וחוץ מזה יש לי עוד שניים. אז כזה... לא יודעת, אתן מבינות, אני לא צריכה עוד סומק בעולם הזה. כאילו, כמה סמקים בן אדם אחד צריך? כמה, לא יודעת, כאילו, אתן מבינות, אז כזה הדבר שאני יותר מגוונת בו, שזה תכלס אודם וצלליות, יש לי מלא, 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 מלא. אני כבר לא כזה ברדיפה אחרי הפורמולה החדשה, השילוב צבעים החדש. אני יודעת שאני יכולה לייצר לעצמי, כאילו פלטה מיני, עם כל הצלליות הבודדות שלי, אני יכולה לייצר כמעט כל פלטה עכשיו חדשה שיוצאת. ואם אין לי גוון מסוים, אז אני פשוט אשרוד. ואני יכולה להגיד לכם שהיום, ממש היום, 15 בפברואר, הוצאתי הזמנה מקולורפופ. ומה שהציס את זה, זה שאני רוצה, סלש צריכה, קונסילר לבן לפורים, ואני רוצה, סלש צריכה, קונסילר חדש באופן כללי. אז כבר החלטתי שאני יוציא הזמנה מקולורפופ, אהבתי כמה מוצרי שפתיים לאחרונה שהם פשוט היו, כאילו הם התפרקו, הם כבר היו פגי תוקף, הם כבר, כאילו הם כבר לא זה. אז קניתי שני אודמים וגלוסים. קיצר, הוצאתי הזמנה מקולורפופ. וזה הרגיש לי עזוי, ואני כל הזמן כזה מין חצי, לא האמנתי שאני עושה את זה, וגם כאילו, להיכנס לאתר ולחפש מה אני רוצה, זה כבר היה התחושה שהיא זרה לי. כבר ממש התרגלתי. להיכנס לאתר או לחנות כדי לקנות משהו ספציפי שאני צריכה או רוצה, אבל אני יודעת מה זה.
ופתאום השוטטות הזאת הייתה לי מוזרה קצת, ואני אוהבת את זה שזה מוזר לי קצת, ואני סבבה עם זה שהוצאתי עכשיו הזמנה מכל הפופ, אני יודעת איפה, כאילו אני יודעת מה המצב הכלכלי שלי, אני כאילו באמת רוצה את כל הדברים האלה, היו לי כמה דברים כזה שאמרתי לעצמי, מה, כן, אני אקנה עכשיו, ואז כאילו החלטתי שוואלה, כן, אני אקנה עכשיו, אבל היו מיליון ואחד דברים שיכולתי לקנות ולא קניתי, בהתחלה הרכבתי לעצמי פלטה, אמרתי לעצמי, מה את עושה מפגרת, סגרתי את זה, הסתכלתי על צליות סופר שוק, אמרתי לעצמי, יש לי מגירה, כאילו מגירה כזאת, אבל מגירה שלמה של צליות האלה, שאני משתמשת פעם בה ואני אוהבת אותן, אבל זהו. לא הסתכלתי בכלל על סמקים, לא הסתכלתי בכלל על הילייטרים, לא הסתכלתי על ברונזרים, לא הסתכלתי על מוצרי פנים, כאילו לא יודעת מה, כל הסטיקים וכל הדברים האלה שיצאו להם, הסתכלתי על מוצרי שפתיים ו... רציתי ספציפית, גוונים ספציפיים, ורק אותם קניתי, והסתכלתי על כל הפורמולות והחלטתי מה אני מעדיפה. אז כל זה כדי להגיד שכל החשיבה שלי לגבי קניות השתנתה לגמרי, ותקשיבו, אם אתן נאבקות עם זה, אם אתן מרגישות שאין לכן שליטה על, על תקציב, שאתן לא מסוגלות לייצר לכן, לעצמכן תקציב, שאתן מבזבזות כל מה שנכנס, שאתן קונות הרבה דברים כי הם חדשים וקורצים לכם ואתן לא יכולות לסרב להם, אפילו דברים שהם לא במהדורה מוגבלת, אפילו דברים שהם כאילו, לא יודעת, כזה מגיעים, הם חדשים, אבל אתן יודעות שגם עוד כמה חודשים תוכלו לקנות אותן, ואתן לא מצליחות כזה להימנע מלקנות אותם. אז אני מאוד ממליצה לעשות לעצמכם אתגר על הקניות, אבל לעמוד בו. אני כאילו עמדתי בו במקסימום שהייתי מסוגלת. ואני יכולה להיות נוקשה עם עצמי ולהגיד לעצמי, נכשלתי או משהו כזה, אבל אני לא מסתכלת על זה במובנים של הצלחה או כישלון. אני מסתכלת על זה במובן של תהליך, ואני עברתי חתיכת תהליך. וכאילו, אני, יש לי הרבה יותר ביטחון לגבי היכולת שלי עכשיו להתחיל לחסוך ו... לייצב את עצמי, כלכלית, לייצב, כאילו לייצב, להתייצב. פשוט, אני אתן לכם דוגמה. אנחנו, אורי ואני בדירה שלנו, לא היו לנו, לא היו לנו מספיק צ'קים כשחתמנו על החוזה. כאילו לכל אחד מאיתנו בפנקס צ'קים לא היו 12 צ'קים. אז החלטנו לעשות חודש-חודש. חודש אני שכר דירה שלהם, חודש הוא שכר דירה שלהם, ואנחנו פשוט מחזירים אחד לשני. ואיפשהו באמצע החודש כזה התפלפ, נראה לי שאני טעיתי במספר חודש, אז כאילו לי יש איזשהם חודשיים כזה ברצף, או שלא יש חודשיים ברצף, ואנחנו כאילו לא זוכרים בדיוק מתי זה. ואנחנו לא מוצאים את הפנקס צ'קים, שזה מדהיג בפני עצמו, אבל לא משנה. ואנחנו לא זוכרים. ואז אמרתי לו, אורי, טוב, אני אעביר לך, מקסימום תעביר לי את הכל. והוא אמר, אז בי, חכי, בואי נחכה שירד מחד מאיתנו, והשני יחזיר לו. ועצם זה שאני יכולה להרשות לעצמי שכר דירה שלם על הדירה שלנו, ושהוא יחזיר לי חצי אחרי שזה כבר ירד, כאילו שאני לא בסטרס שצ'ק מלא של שכר דירה ירד, זה התקדמות. כאילו, אני במצב הרבה יותר טוב, ויש לי דוגמאות קטנות לאורך היום, לאורך החודש, לאורך החיים, שאני כאילו יכולה ממש לשים על זה את האצבע של אני במקום אחר עכשיו. כי ב-2018 לא יכולתי להרשות לעצמי לשלם שכר דירה מלא, כאילו עליי ועל אורי, כאילו אני מדברת לא על חצי, שזה שכר דירה מלא שלי, אלא שכר דירה מלא של הדירה, לא יכולתי להרשות לעצמי ללא התראה מוקדמת, כאילו הייתי צריכה לדעת שאוקיי, חודש הבא אני משלמת, אז כאילו אני צריכה לחתוך וזה, כאילו הייתי במצב אחר. אז אני מאוד ממליצה לכן, למי שמרגישה שהיא מיזה עם הדברים האלה, אני מאוד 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 ממליצה לעשות האתגר הזה. לי, כאילו שנה, הרגשתי שזה כזה, שזה זמן טוב. כי ידעתי שההרגלים האלה מושרשים חזק, וידעתי שאם אני אעשה חודש, אז בחודש האחרי זה אני פשוט אשלים את הכל בדיעבד, רטרואקטיבית. ידעתי שאני צריכה לראות על טווח של לפחות כמה חודשים, איפה אני עומדת מבחינת הדברים שרציתי בהתחלה, והדברים שאני רוצה עכשיו, האם אני עדיין רוצה אותם. למשל, יש מלא דברים, לא יודעת, כאילו יש מלא דברים שרציתי כזה בתחילת השנה, ועשיתי את כל הצ'קינס וזה, וכאילו לא קניתי אף אחד מהם, ואני גם לא אקנה אף אחד מהם. כן, רציתי להראות לכן האמת משהו. איפשהו, לקראת הסרטון האחרון שצילמתי, ואז נעלמתי, ואני ממש מצטערת על זה, יש עוקבת מהממת שלי, שאני לא יודעת אם היא רוצה להיות... אנונימית או לא, לא דיברתי איתה על זה כל כך, אבל אני פשוט אראה לכן, היא מסרה לי שתי פלטות של סליק שהיו לה, וזאת אומרת היא לא קנתה לי אותן, אבל הן היו אצלה כבר, וכשאני דיברתי על כמה שאני רוצה צלליות נאון, אז היא אמרה, תקשיבי, יש לי, והיא לקחה את הכתובת שלי,
זו אחת, זה ה-I-Divine Acid. נראה לי שהאורות שלי ממש שוטפים את זה, אבל קיצר זו אחת מהן. והשנייה, זאת ה-I-Divine Ultra Mats Volume 1, שהירוק טיפה נשבר, וזה כאילו ממש סגר לי את הפינה כזה לגבי צלליות ניאון, שבאמת נורא רציתי, וזה כאילו קצת נישתי. אני לא כל יום אשתמש בצלליות ניאון, אפילו לא כאקסנט, אני פשוט לא כל יום. אז אני ממש שמחה שלא הייתי צריכה לצאת ולקנות את זה, אז תודה רבה לך, אבל, וזה כאילו, וואו, זה חימם לי את הלב בטירוף, כאילו, של מי שראתה את זה וחשבה עליי ואמרה, כאילו, וגם אני משמעותית מעדיפה, מכל בחינה אפשרית, אקולוגית, כלכלית, לא יודעת, מוסרית, אני מעדיפה שמישהי שלא משתמשת במשהו תעביר לי את הדבר הזה, מאשר לקנות אותו. אני לא רוצה לקנות חדש אם אני לא חייבת, וקיצר זה, כאילו, יש דברים מקסימים שקורים בעולם וכזה אפשר להיות חלק מהם, ולדעתי יד שנייה והחלפות ודברים כאלה שאני בהחלפות אני כן השתתפתי, כאילו אני אמנם לא הוצאתי כסף אבל כן כאילו נכנסו לי קצת דברים חדשים לחיים. אז אני ממש ממליצה לכן לעשות בדק בית ולהבין איפה המקומות שבהם קשה לכן וכאילו ואתן מרגישות חלשות, ולנסות לאתגר את עצמכן להתעלות מעל הדבר הזה. ואני לא אומרת שכל קניות זה רע, אני לא אומרת שלהוציא כסף מיד על מה שאתן רוצות זה רע. כל אחת צריכה להבין מבחינה כלכלית אם יש לה את היכולת, ומבחינת מקום והצורך ברכוש ודברים כאלה, כאילו כל אחת והמטרות שלה. אבל אני יכולה להגיד לכן שאני, זה יצר אצלי סטרס. זה יצר אצלי סטרס מבחינה כלכלית, מבחינת זה שלא אהבתי להסתכל על החשבון בנק שלי ועל המצב חשבון. זה יצר אצלי תחושת מועקה, כי ראיתי אנשים מסביבי חוסכים וידעתי שאני לא חוסכת, וידעתי שאני לא מסוגלת להביא את עצמי למצב שאני חוסכת, כי אני מוציאה את כל הכסף שנכנס. וזה העיק עליי מבחינת, כאילו, התחושת ריגוש, ואז דאון, ואז לחכות, ואז לקבל, והריגוש שוב, ואז שוב דאון, ואז להשתמש, ולהרגיש רע אם אני לא משתמשת, וכאילו זה היה מין, הרגשתי כמו גר כזה בגלגל, וכזה רצה, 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 לא יודעת לכיוון מה, אבל כאילו כל הזמן היה את הדבר הזה, שכל הזמן היה שם, והוא כבר לא שם. אני סופר שלווה, אני במקום אחר לגמרי, ואני יכולה להגיד לכם שנגיד מבחינת האוכל, עכשיו שאני עושה טקיטו, אז כאילו חסרה לי התחושה הזאת של לנחם את עצמי באמצעות הדבר הזה. אני עכשיו מנסה למצוא כל מיני דברים אלטרנטיביים, אבל כאילו חסר לי לאכול פיינט שלם של בן אנד ג'ריז כי מגיע לי. כאילו חסר לי כי מגיע לי הזה. להוציא הזמנה מכל הפופ של כל הדברים הכי יפים שאני רוצה, והם כזה כמו ממתקים קטנים, ולחכות שזה יגיע, והזמנה, ולקבל את המייל, ולהסתכל, ולראות מתי זה נשלח, וכאילו חסר לי קצת הדבר הזה. אבל אני יודעת שזה היה במקום של הרס עצמי, ואני יודעת שעכשיו אני במצב שאני יכולה להוציא הזמנה באמת אם אני רוצה, אם אני מרגישה צורך. כאילו באמת קרה המון השנה שרציתי משהו, זה קרץ לי, חשבתי שזה הוסיף לי ערך, חשבתי שזה כל מה שהלב שלי רוצה, ואחרי כמה חודשים כבר לא רציתי את זה. אמרתי, אם עכשיו הייתי יכולה לקנות, לא הייתי קונה את זה. ועכשיו שהייתה לי הזדמנות לקנות, לא קניתי אף אחד מהדברים שאמרתי שאני רוצה בתחילת השנה. לא קניתי אף אחד מהם. אז זה מסר די חזק. אני יכולה להגיד לכם שב-2020 כבר הוצאתי הזמנות, אבל אני לא, כאילו, אם אתן רוצות, אני אעשה איזשהו הול, אולי כשההזמנה של קולור פופ תגיע, אני אעשה איזשהו הול של כמה דברים שקניתי כזה ב-2020, מאז שהיא התחילה. אבל אני לא חושבת שאני אפוך לערוץ של הולים. אני לא חושבת שזה מה שהולך להיות, ובכלל אני לא יודעת איזה ערוץ אני הולכת להיות עכשיו. אז לא יודעת, תגידו לי מה אתן אוהבות לראות, מה הייתן רוצות לראות בערוץ שלי. אני אוהבת לעשות מאוד מדריכים, אבל אני יודעת שזה כזה מאוד פסה. לא יודעת, אני לא יודעת אם אני אשאיר את הערוץ הזה תכלס, אבל אני שמחה שכזה לפחות את הסרטון הזה יכולתי לצלם ולעשות את הסגירת מעגל הזאת, כי כאילו זה חשוב לי ברמה האישית שלי, כזה לסיים את התהליך הזה, אפילו שלא התמדתי בו לאורך החודשים, מבחינת לעשות צ'ק-אינס, ומה הוצאתי, מה קיבלתי, מה קניתי, מה, כאילו, אני שמחה שאני יכולה לסגור את הפרק הזה, ומי יודע, אולי כאילו בעתיד אני ארגיש צורך לעשות עוד
אתגר ללא קניות, או לא יודעת, כאילו נראה איך החיים שלי ימשיכו, ונראה לי שאני אמשיך להתקן, אבל אני לא בטוחה ואני לא מתחייבת, אז אל תתפסו אותי במילה. אז אם נהנתם מהסרטון הזה, תעשו לו לייק, זה תמיד מאוד עוזר. ואם אתן עוד לא רשומות, תרשמו, אני מבטיחה שהסרטון הבא יהיה משמעותית פחות ארוך למעשה. אני לא יודעת אם זה יהיה המדריך של הלוק הזה, או אם המדריך יעלה לפני. אין לי מושג, אני לא מתכננת את הדברים האלה מראש. אז אני חושבת שזהו. ואני מקווה שנהנית מהסרטון, ונתראה בסרטון הבא.